שום דבר, לא אישה, לא כדור מחבלים, שום דבר, כי ככה נשבעתי לאחי אחותי, להורים, ובכיתי בלילות ודאגתי בימים, כי פחדתי שמשהו יפגע בהורים, וקולו של אבי מהדהד לי בראש כבר שנים. שנה, כמה רגש נמצא במילה אחת בודדה. שנה, כבר שנה, רק שנה. בבוקר זה, שבה אנחנו מציינים שנה לאסון הכבד שפקד את מדינת ישראל ב7 באוקטובר, אנחנו חוזרים אל הכאב והגבורה, אל היגון והפחד ואל הערבות ההדדית והנתינה. עבור כולנו זו הייתה שנה של אובדן פרטי ולאומי, חיים שלמים שלעולם לא יחזרו להיות אותו הדבר. עבור רבים מדי, הבית נשאר זיכרון לחיים אחרים. גם ביום זה אנחנו זוכרים את חיילינו הגיבורים שמסכנים נפשם למען ביטחון כולנו, ואת 101 החטופים והחטופות שעדיין נמצאים בשבי חמאס בעזה. אנחנו שולחים אליהם חיזוק וחיבוק, ומקווים לראות בקרוב את כולם איתנו בריאים בגופם ובנפשם. בימים מורכבים אלו אנחנו חווים את הרוע, אך מקבלים כוחות גם מעוצמת החיים ומכוחו של הביחד, בחיבוק, בעין טובה, ובהתגייסות של כל אחד ואחד לכל צורך. בתוך כל הקושי והאובדן שלנו כיחידים, כקהילה וכעם, אנו מבקשים לאחד את הכוחות ולחזק את התקווה. לקריאת היזכור הקהל מתבקש לעמוד. יזכור עם ישראל את הנשמות הטהורות של בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, אנשי העבודה והשלום, קורבנות טבח השבת השחורה, תשפ"ד. נזכור את הנרצחות והנרצחים בבתיהם, בקיבוצים, במושבים ובערים, בחבל עוטף עזה, שנפרצו ונכבשו בידי אויב אכזר וחסר רחמים. נזכור את אמיצי הלב וברי הלבב שנחלצו להגנת היישובים, את הלוחמות והלוחמים בכיתות הכוננות שקידמו פני אויב בנשקם הדל והשליחו נפשם מנגד, את החיילות והחיילים במוצבי הגדר שלחמו בעוז מעטים מול רבים ונפלו חלל, את אנשי כוחות החילוץ וההצלה, שירות הביטחון הכללי, המשטרה וצבא ההגנה לישראל, שחשו מרחבי הארץ לעזרת אחיהם המותקפים וחרעו בשדה הקטל. יסגור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי השבת השחורה חתומים בלב ישראל לדור דור. נאמץ לליבנו את החיים, שורדי התופת וניצולי מעשי הזוועה, את החטופות והחטופים הכלואים במרתפי עזה, את הקשישה והחייל, את הילד והנערה, ואת בני המשפחה שנשבו יחדיו, את האם ללא עולליה ואת התינוק ללא הוריו. נאמץ לליבנו את הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, את החרדים לשלום יקיריהם החטופים והנעדרים, את היתומות והיתומים, האלמנות והאלמנים, וכל יודעי השכול, את פליטי החרב, קהילות ישראל על אלפיהן, שאולצו לגלות מבתיהם, ואין איש יודע אם מתי יוכלו לשוב. אל ישקוט ואל ינחם ואל יפוג האבל, עד ישוב ישראל אל המנוחה ואל הנחלה, וישב על אדמתו לבטח ובשלום לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. 2023, תאריך שנחרט לנצח כשבת השחורה. לפני שנה, בתאריך זה, חל על פי הלוח העברי שמיני עצרת, ובשמו הנוסף שמחת תורה. השמחה התחלפה בעצב תהומי, בלבול ומראות קשים שהנפש מתקשה לשאת.
מתקפת פתע רחבת היקף שהוביל חמאס, ארגון טרור איסמאליסטי, סוני, פלסטיני, מרצועת עזה על ישראל, נגד יעדים צבאיים ואזרחיים במרחב עוטף עזה, תוך ירי טילים, ביצוע טבח, אונס, ביזה של גופות, וידוא הריגה על אזרחים, חטיפת אזרחים, פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות. פשעים מצולמים ומשודרים, ואנחנו רואים במדיה מראות הלקוחים ממחוזות ההזיה. העיניים רואות והשכל ממאן לקבל. חלפה שנה, לוח השנה השאיר דפיו יום אחר יום, חודש אחר חודש, אבל התחושה של רבים מאיתנו היא של יממה ארוכה, בדפי הלוח זהים ומצביעים על 7 באוקטובר. ועדיין 101 חטופים, תינוקות, נשים וגברים, מוחזקים במנהרות החמאס. 100,000 אנשים מפונים מבתיהם, מחבלים מפגעים ברחובות ונורים טילים על ישראל, על אזרחים. ימים אלה קשים מנשוא, מעמידים אותנו במבחן ערכים של הרוח הישראלית והערבות ההדדית. על השאלות, איפה טעינו? מי האחראים? למה לא הקשיבו לתצפיתניות? למה התעלמו מהערכות אנשי מודיעין? למה לא היו מספיק חיילים בבסיסים בשבת הארורה? על השאלות האלה לא נענה בטקס הזה. היום אנו מחבקים ומתייחדים עם המשפחות ששכלו את היקר מכל, חללי הטבח הנורא, ואת המשפחות ששכלו את יקיריהם במלחמת חרבות ברזל. נחבק את המורה יניב ומויאל ששכל את בנו החייל דולב. מתייחדים עם משפחות שיקיריהם נפגעו בפיגועים ונפגעי ירי טילים. אנו מחזקים את משפחות החטופים ומייחלים להחזרתם. לאורך עשרות השנים שחלפו מאז השואה, הבטחנו פעם אחר פעם, לעולם לא עוד, ונשבענו שהעם היהודי לא יעמוד עוד חסר אונים וחסר הגנה. ואף כל זאת, ובשל כל זאת, את הבית הזה שום דבר לא יוכל להחריב. את העם הזה, העם שלנו, שבכוח הזרוע סולק מארצו ל2000 שנות גלות, סבל פוגרומים ואת השואה הנוראה מכל. עם הספר בנה לעצמו מולדת לתפארת, המובילה בין עמי העולם, במדע, בטכנולוגיה, ברפואה, בספרות ובעוד. עם חפץ חיים. מדי יום אנו נחשפים לתיעודים חדשים של כאב ומעשי גבורה, ובתוך כל זאת אנו מגלים מחדש את הישראלי היפה, אזרחים שעלו על מדים ויצאו להילחם. יוסף אליזיאנה מהפזורה הבדואית שאסף ברכבו בסבבים רבים ניצולים מפסטיבל הענווה. ענר שפירא ממבלי הפסטיבל הסתתר במיגונית עם צעירים כמותו וחסם בגופו והדף 7 רימונים חיים. הרימון השמיני התפוצץ בידיו והוא נהרג. הישראלי היפה זה אתם תלמידים יקרים והוריכם, המתנדבים לקטיף חקלאי, מתנדבים לשמח מפונים, לשלוח לחיילים מכתבים וכיבוד, ששולחים אוכל ביתי, חלות של שבת, ציוד, הסעות ועזרה למשפחות אנשי המילואים בעורף. כוחות הביטחון בשילוב התעשייה הביטחונית מייצרים מטריית הגנה ששום עלילת סיפור או סרט לא מתקרבים לתעוזה, לכושר ההמצאה כדי להגן עלינו. שולחים זרועות ארוכות מעל 1,000 קילומטר כדי למנוע את האסון הבא. ולסיום, עדיין בתוך המערכה המלחמתית, אנו והעומדים בראש מדינתנו נמצאים בתוך 10 ימי תשובה, הנתפסים כתקופה ראויה במיוחד לחשבון נפש ולתשובה. הרמב"ם כתב על 10 ימי תשובה, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, ב10 הימים שבין ראש השנה ויום הכיפור
היא יפה ביותר ומיד היא מתקבלת. ועוד הוסיף ציטוט נוסף של הרמב"ם: אין לך מצווה גדולה כפדיון שבויים, ועל זה נאמר אמן. השעות העייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור היום. כל כך רציתי שתופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. השעות העייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור היום. כל כך רציתי שתופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. ב7 באוקטובר נחשפנו לסיפורי גבורה ולמעשי התנדבות רבים, לצד סיפורים קורעי לב. את הטקס נקדיש לזכרם ולמען אלה שבעל כורחם הפכו לגיבורים וגיבורות במצב בלתי אפשרי. אנו נדליק נר שהאיר את אורה של כל אחת מהקהילות שמלחמה נגעה בהם בצורה הכי קרובה. להדלקת הנר הראשון לזכרם של האזרחים החפים מפשע אשר נרצחו בביתם באכזריות בלתי נתפסת, משפחות שלמות שנמחקו, חיים שלא יחזרו עוד, אנו מזמינים את מנהלת התיכון הגברת גלית ארצי. להדלקת הנר השני, לזכרם של הצעירות והצעירים שיצאו לחגוג את האהבה והשלום בריקוד ובשירה, ופגשו בתופת או במוות אכזריים.
למען אלה ששרדו וחיים עם המראות והזיכרונות, ולתקווה שיצליחו לגייס כוחות נפש ויראו שוב אור ושלווה, אנו מזמינים את נציגי מועצת התלמידים רומי ואלה משכבת י"ב. להדלקת הנר השלישי, לזכרם של חללי כוחות הביטחון וההצלה שנלחמו בגבורה, נכנסו לתופת ללא פחד. היקרים שנלחמו מעטים מול רבים ונפלו על הגנת היישובים והאזרחים. אנו מזמינים את יעל מלצר, מורה לשלח, אשר איבדה את תלמידה איתי חן, שנפל ב7 באוקטובר וגופתו עדיין מוחזקת בעזה. להדלקת הנר הרביעי, למענם של כל הישראלים והזרים שנחטפו לעזה מביתם וממסיבת השלום והאהבה, בתקווה שהשבים יתאוששו מהכאב והחרדה, ולמען אלה שעדיין חטופים בעזה, שיחזרו הביתה במהרה. אנו מזמינים את נציג כיתת הוותיקים, מר אמנון זמיר. להדלקת הנר החמישי, למילואימניקים ולמילואימניקיות ולמתנדבי כוחות ההצלה, גיבורי וגיבורות ישראל שנקראו לדגל מתוך תחושת שליחות, שעזבו הכל והתגייסו למילואים, נלחמו בעוז, בעורף ובחזית למען כל אחד ואחת מאיתנו, לבני ובנות הזוג שנשארו מאחור לטפל במשפחה, להורים שלא עצמו עין במשך חודשים בדאגה לילדיהם. אנו מזמינים את תמרי צרפתי, רכזת מגמת תיאטרון המחלקת את זמנה בשנה האחרונה בין התלמידים לשירות מילואים פעיל. להדלקת הנר השישי, למתנדבים בעם, לכבוד אזרחי ואזרחיות המדינה, אשר הקדישו שעות או ימים בהתנדבות ותרומה למען הקהילה ובתמיכה במשפחות המגויסים, על העזרה ההדדית ועל המעורבות, לכבוד בני הנוער שיצאו מהבית לעזור לאחרים, עם רוח התנדבות יוצאת דופן, ופעלו לחיזוק חוסנה של החברה הישראלית בעת המלחמה. אני מזמין את רוני הרפז משכבת י"ב, מתנדבת במד"א. את הנר השביעי, נר התקווה, שהיא הליבה של החברה הישראלית. אנו מדליקים בתקווה לאחדות, ערבות הדדית, שיח מכבד, עשיית תרומה ואהבת הזולת. בתקווה לשלום אמיתי ואיתן בינינו ובין שכנינו, כדי שהדורות הבאים לא ידעו עוד מלחמה וזוועות. נשבר בשלום ובצר, במתוק ובמר, רק איתך אני שר. No war is survived. We have no place else to go. רק איתך אני שר. את היחידה מיוחדת, לעולם תהי לי מולדת, גם על סף תהום, גם בתוך הגנום, את גן עדן, גן עדן. תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים, על ראש שמחתי. אזרחי מדינת ישראל היו הראשונים שהתעשתו בשעות המתקפה המוקדמות. הם היו אלו שקפצו לקרב, אלו שניהלו מלחמות בתוך הבית על חייהם וחיי הקהילה שלהם, ואלו שהתגייסו כדי להקל על האחרים, ועשו זאת בלב פתוח ונפש חפצה. אזרחי מדינת ישראל הוכיחו השנה את גדולתם, והקהילות את אחדותן ואת יכולתן לסייע בכל עת. במהלך השנה הזאת
ראינו אין ספור יוזמות קהילתיות חסרות תקדים למען המפונים, חיילים הלוחמים בחזית, נשות המגויסים, משפחות החטופים וכל מי שנזקק לכך. קהילות שלמות בישלו, אספו תרומות, אירחו, פתחו את הלב לאזרחים אחרים שהם בכלל לא מכירים. היוזמות הקהילתיות יועדו החוצה כלפי אנשים במעגל הרחב, כמו גם פלימה, לטובת אותם אנשים בתוך הקהילות שהיו זקוקים לסיוע כדי לשרוד את ימי המלחמה. הזמר עידן עמדי לא היסס לרגע, ועם פרוץ המלחמה עלה על מדים והצטרף לחבריו בקרב כלוחם מילואים. ב-8 בינואר 2024 הוא נפצע קשה בלחימה ברצועת עזה. עם שחרורו מבית החולים נתן הצהרה שריגשה עם שלם. עמדי ממשיך להפיץ מסרים של אחדות ולכידות חברתית עד היום, ומהווה דמות מופת. כך הוא כתב: כי ארץ יפה היא והכל בא, והיא קשורה חזק, והאחותים לפעמים אחיבים. הלב שלנו עם משפחות הגיבורים שנפלו, אנו ממשיכים ומבטיחים שמותם של יקירינו לא יהיה לשווא. לכל אלה שחזרו לאותם הרגלים של 6 באוקטובר, תפסיקו. יש קשר ישיר בין היכולת שלכם לאחד את השורות למצב הלוחמים בשטח. אמרו מעט, עשו הרבה. Writer of my history, stand with me, look into my eyes and see. People go away but never say goodbye. Everything's black and white. Who's the fool who told you boys don't cry? Hours and hours and flowers, life is no game for the cowards. Why the time goes by? Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride. Dancing in the storm, we got nothing to hide. Take me home and leave the world behind. Baby, promise me that never again. I'm still away from this October rain, October rain. Living in a fantasy, ecstasy, everything's meant to be. We shall pass, but love will never die. Hours and hours and flowers, life is no game for the cowards. The time goes wild. Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride. Dancing in the storm, we got nothing to hide. Take me home and leave the world behind. Baby, promise me that never again. I'm still wet from this October rain, October rain. October לא צריך מילים גדולות, רק תפילות, אפילו אם קשה לראות, תמיד אתה משאיר לי אור אחד קטן. שחר פרידמן, זכרו לברכה, היה לוחם בפלוגה 101 של הצנחנים, ונפל בקרב הירואי מול מחבלים ב-18 בנובמבר 2023. שחר כתב יומן בעת לחימתו בעזה, ובו הספיק לכתוב מסר אשר הפך במהרה לצוואה לכל העם. תשאפו לגרום לכל אדם שיפגוש בכם לחייך גם. תהיו פתוחים לביקורת ותנסו תמיד להשתפר. דעו כי המידה הגדולה ביותר אשר יכולה להיות לאדם היא היכולת לשמח אדם אחר. תפתחו אוזניים לצרכיו של הזולת ותפקחו עיניים לצערו. השתדלו לחייך כמה שיותר גם כשקשה. שימו לב לאנשים הקטנים הנופלים לנו בזווית של העין. תעריכו את הדברים הקטנים שיש לעולם להציע, בעיקר טבע ומוזיקה. והכי חשוב, תהיו אנשים טובים בדרככם.
אל תיתנו לחברה להכתיב לכם מה עושה אתכם אנשים טובים. פשוט תשתדלו כמה שאפשר. וגם כשנופלים, דעו כי זו הדרך להצלחה. תאהבו את עצמכם ואת העולם, וכאשר תקרינו החוצה שמחה, ייווצר לאט לאט מעגל שייצור עולם טוב יותר. לתפילה, למען החטופים ולשירת התקווה, כאן מתבקש לעמוד. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ישמרם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. יוציאם מחושך וצל מוות, וישבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשבייה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום מרחם עליהם, ויוציאם מצרה ולרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, ואמרו אמן. התקווה. תם הטקס.